חלק 3, אז הנה אני לוקחת את זה והיא פה לידי השקע. שלחתי את זה. הצלחתי לברוח. הם לא ראו לב, הם לא שמו. עכשיו אני אראה לכם, אני אחתוך את החוט הזה לחצי דקה. זרזי, ועכשיו אני הולכת כאילו ככה ולעטוף את זה דקה כאילו. שאני כאילו ככה יעטוף את זה וזה יפה דקה. תקשיבו, אז ככה זה, ואם יהיה לי זמן אני עושה לה גם מארז ממתקים קטן. אני לא תשים לב, אני אומר לאמא שלי שלא תחסוס, אז דקה אני עושה את זה. אז הנה הבאתי את הממתקים, ועכשיו יש את הקופסה של הנייק, אני אשים ממנה את הדברים, ואני אשים את הממתקים שם. אני אכניס את הכל בפנים, והיא נראה לי תתלהב. ואחרי זה גם ברכה. זהו, תראו את המארז. אז יש לה פה, כזה, והראיתי לכם. הוספתי לה את זה, דג ועוד דג. זהו, עכשיו הכל